שלום לכולם, אני היום דוד, אני אעשה לכם היום סרטון הדרכה על מפלצות במיינקראפט. אז בואו נתחיל. דבר ראשון, יש לנו פה את הזומבי. זומבי הם די חלשים, אפשר להרוג אותם מהר עם היד כאילו. עדיף להרוג אותם עם חרב, אבל הם רק באים לתוקפים. אלה הקריפרים. הם מתגנבים מאחוריכם לאט, ואם אתם פוגעים בהם, בואו, מתפוצצים. אלה הכבישים, הם מרביצים להם, באים וקופצים עליכם. אלה סקלטונים. אלה יש להם קצת קשת, ואם אתם פוגעים בהם הם מתחילים לרדוף אחריכם ולירות בכם. טוב, יש עוד מפלצת, אני לא רואה אחת כזאת פה, אז אני אצור אחת. האנדרמן, נזמן אותו. זה האנדרמן. אל תסתכלו בעיניים כי תראו מה זה עושה. משתגר, אם אתם מסתכלים בעיניים ואומרים מאחוריכם. לא עכשיו המפלצות שאני אראה לכם נמצא, בעצם יש עוד אחת, יש את זאת ואת זאת. ואת זאת גם. זה הסליים שאין לכם באחד הפרקים הקודמים. הם באים בגדלים שונים. הם מגדלים מאוד וקטנים. אלה הכבישי מערות שאותם אתם מוצאים במחרות מדושים. הם כחולים כאלה, ויש להם ערס. וזה הדג הכסוף, שהוא מפלטת שמוצאים רק במקום שאליו נמצא פורט, בו נמצא פורט על הסף, זה דג כסוף, ככה עוד זה. הנה אנדרמן, והנה סקלטון עם שריון אור. טוב, עכשיו המפלצות שאני אראה לכם הן מהגיהנום, שאותו אתם בונים עם בזלת ואבן אש. יש שם את זה. שכחתי להראות מפלצת אחת. טוב, קודם אני אראה לכם מה הגיהנום. זומבי אדם חזיר הוא כמו זומבי רק עם חרב יהלום, ואם יש כמה ואתה תוקף אחד, אז כולם באים לרדוף אחריך. רק אני אהרוג את האנדרמן הזה. יש את הישות המתלקחת, שזה מין דבר כזה שאם אתם מרביצים לו אז אמורים לקבל מין מקל כזה, מכורים לו מוט מתלקח. הנה ידיים פה, הנה המוט המתלקח זה. יש, כמו שאמרתי, אלה המפלצות מהגיהנום, ויש גם את הרוח שהיא מקבלים בה, היא תשלח אליך כדורי אש, למרות שכרגע היא לא עושה את זה כי אני יותר. אם מורידים אותה מקבלים אבק שרפה ודמעת רוח. יש עוד מפלצת ששכחתי להראות, זאת המכשפה, היא בדרך כלל נמצאת בכפרים. אם פוגעים בה,
ועוד גם דרכים שיקויים. היה אמורה לכתוב שיקויים. יש עוד משהו ששכחתי? לא. אז זהו להיום. נתראה בחזרה.